זה מערכת מימן, מייצר מימן, את זה אנחנו הולכים להרכיב על האוטו שלי, שנוכל לנסוע על הגז מימן ולחסוך ותצרוך את הדלק בתקווה לבין 30-50%. כל זה הולך להיות על האוטו, מחפשים מקום, כנראה נשתול אותו איפשהו פה בפנים. אוקיי. הכנתי תושבת אלומיניום, חיברתי אותם ביחד, עכשיו אני הולך לחבר את הצינורות. יפה, 12-13 טרינאצה או דוונאצה? דוונאצה, מגביע 12, שוב בוא דבר הוספנו פייה אוויר, לפה ייכנסו הגזים מפה לטורבו, אינטרקולר ולמנוע הכל עובר דרך הפילטר אוויר לא רואים, לא יראו מערכת עובדת, מוציאה בובות מימן ואנחנו תכף נחבר אותו זה המכל עודפים, לפה נאגר הגז ככה זה נראה על האוטו אתה יודע הייתי סוגר לו את הסולר ומשאיר את זה רק תראה את השעון יהודה? השעון עומד נמוך בינתיים, אנחנו מחכים לעלייה כן. חכה, חכה, תן לאבק לעבור. מה קורה לזה? לא אותה
הלאה. יאללה יאללה, אתה בטוח. נעשה לך אתנחת הקצרה של פעם, ואני אומר לך שלמרות שהייתי פעם ילד, באמת זה משעמם, לא מעורר מוחות, שמתקיים בהתמרות יתרה במחלות, ואז... מה יהודה? מה זה מה? מה? מה אתה אומר על המערכת? משהו משהו. מה? עושה את העבודה? אני רוצה לשבוח את האוטו שם.